שלוש עגבניות עומדות על פסי רכבת. עגבניה הראשונה אומרת, אני עגבניה עם הידיים החזקות בעולם. איך שעוברת הרכבת, בום, אני דופקת לה אגרוף, מעיפה אותה מהמסילה. עגבניה השנייה מסתכלת עליה, אני עגבניה עם הרגליים החזקות בעולם. איך שבאה הרכבת, בום, אני מביאה לה וולה, מעיפה אותה מהמסילה. עגבניה השלישית נקרעת מצחוק, אומרת להם, אני עגבניה הכי מהירה בעולם. איך שהרכבת באה, אני רצה, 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 בחיים לא משיגה אותי. אחרי שתי דקות עוברת הרכבת, ואז שומעים, פח, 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 פח.